שומע משהו, אתה לא תאמין, נתנאל. סטודנט אחד בארצות הברית, תשמע דור, אתה לא תאמין. הוא רצה לעשות מחקר, הוא רצה לראות כמה רחמים יש באמריקה. הוא לא ציפה להרבה, אבל בכל זאת בוא נראה כמה רחמים נשפחים שם. הוא לקח, הוא עשה את עצמו עיוור, עם מקל, משקפיים של עיוור, טייל בדרך, ושם שטר של $100 ביד שלו. והוא הולך בדרך והוא אומר לאנשים, יש לי $5, מי יכול לפרוט לי $5? והוא רצה לראות מי באמת יגנוב לו ויצחק עליו, והיא באמת תהיה אמין וירחם עליו, ויפרוט לו את $100 ויגיד לו, אדוני, יש לך כאן טעות, יש לך פה $100 ביד. הוא אומר, אחרי 100 אנשים בערך שהוא עשה, רובם ככולם לקחו לו והחזירו לו עודף של $5, וחלק לקחו את הכסף וברחו. עיוור! סטודנט פה בארץ ראה את המחקר שלו, אמר, אני רוצה לבדוק אם זה פועל גם פה בישראל. בוא תראה נשמה. הוא לקח שטר שם, פה אין $100, מה יפרטו לו? לקח 200 שקל, הלך ככה עם משקפיים ומקל, אמר, יש לי 20 שקל, מי שיכול לפרוט את ה-20 שקל? הוא אומר, אני בדקתי 100 אנשים. רובם אמרו לו, צדיק שלי, יש לך פה טעות, זה לא 20, זה 200, פרטו לו. וחלק גם נתנו לו צדקה. זה עם יהודי. אתה רואה איך הוא נראה? בלי הרבה להבין. אם לא תשגע אותו, לא תציק לו, וקצת יהיה להם תורה, יהי רצון, אתה תראה את הלב שלהם. זה בני אברהם, יצחק ויעקב. זה לא אמריקה. זה עם ישראל. אוהבים. לא נאהב את כולם, תגיד לי. אז מה אם לא?